המרכז האוטואימוני שנבנה לאחרונה במרכז הרפואי שיבא הוא קונספט ראשוני בעולם של הכפפת כל ההתמחויות ברפואה העוסקות במחלות אוטואימוניות תחת קורת גג אחת. המרכז למחלות אוטואימוניות הוא מרכז ייחודי בארץ, בעולם ואפילו בגלקסי. יחד עם זאת, הקונספט שתחת קורת גג אחת יאובחנו, יטופלו ויבצעו מחקרים על כל המחלות האוטואימוניות התקבל בעולם, וכבר יש 13 מרכזים שהצטרפו אלינו ועוד כ-600 מרכזים שנמצאים איתנו ברשת, בנטוורק. הרעיון של המרכז הוא שכל המחלות האוטואימוניות הן דומות, אבל הגורמים לכל המחלות האלה הם דומים, רק הצורה שבה הם חוברים ביחד גורמת לכך שהחולה מספר 1 חולה במחלה אחת וחולה אחרת חולה במחלה שנייה. המרכז בנוי בצורה ייחודית, כשבמרכזו נמצאות 2 יחידות קליניות, כל אחת בת 8 מיטות. האחת לאשפוז יום ולטיפול בחולים רבים המטופלים בתרופות ביולוגיות, והשני, מרכז לניסויים קליניים, בו תיבדקנה תרופות חדשות לפני הכנסתן לטיפול בחולים. עוטפת את המרכזים הנ"ל חגורת חדרי רופאים מדיסציפלינות שונות, שמשותף להן טיפול במחלות אוטואימוניות. אני בא יום, כן, אין יותר טוב מפה. פה יש גם אחלה צוות, מבחינת אילנה, אין, לא מחליף אותם בשום דבר, באמת שלא. לכל דבר יש מענה, בזמן ותמיד, לכל דבר. אין דבר אין משהו שביקשתי, שרציתי ולא דאגו. מה זה רציתי? באותו רגע. ממש ככה. הרעיון היה גם לשים דגש על הצד האסתטי, לטובתם של החולים. לכן הוחלט באופן ייחודי שבמקום לתלות תמונות על הקירות, שהדלתות יוצבו בציורים של תלמידי שנקר. ברחבי המתחם מוצבים גם פסלים של הפסל הבינלאומי דני קרוון לרווחת המטופלים ואנשי הצוות. הטיפולים החדשים שהם טיפולים ביולוגיים שהביאו למהפכה כמעט לריפוי של המחלות האוטואימוניות, הם טיפולים שהם דומים בכל המחלות. כלומר, כשטיפול ביולוגי אחד נמצא יעיל במחלה אוטואימונית אחת, מיד מיישמים אותו במחלה אוטואימונית אחרת. התרופות הביולוגיות מפותחות על ידי חברות גדולות, כי הניסויים שצריך לבצע בהם יכולים להגיע לעלות של ביליוני דולרים. אבל גם ארץ ישראל וגם המרכז הזה לא תמנו ידם בצלחת לריק, וגם אנחנו פיתחנו פה תרופות מסוימות, כפי שציינתי, החיסון הזה, שהוא דבר ייחודי, שמטרתו למנוע את המחלות מראשיתן. המרכז מצויד במעבדת שירות בניהולו של דוקטור בוליס גילבורד, שביכולתה לקבוע מגוון רחב של נוגדנים עצמיים ובדיקות אוטואימוניות אחרות, וכן מעבדת המחקר הבסיסי. משלימים את המרכז אולמי סמינריונים ואולם הרצאות נרחב. למיטב הידיעה, זהו המרכז הראשון מסוגו המכיל תחת קורת גג אחת את כל מרכיבי המחקר, האבחון והטיפול בחולים מסוג זה.